שלום לכם. לאחר דחייה של כמה פעמים החליטה המועצה המהפכנית של תנועת הפתח על כינוס הוועידה השמינית של התנועה ברמאללה ב-17 בדצמבר השנה. הוועידה השמינית מונה 1,800 צעירים של התנועה והיא בוחרת את מוסדות התנועה. ההחלטה התקבלה בעוד קרב הירושה בצמרת התנועה בעיצומו ובעוד חוסיין א-שייח, מזכ"ל הוועד הפועל של אש"ף, פועל לחזק את מעמדו בתנועה ולהשיג גם תמיכה אזורית כדי להפוך למועמד המוביל לרשת את יושב ראש הרשות מחמוד עבאס אחרי ירידתו מהבמה הפוליטית. השייח מתכנן להשתלט על הנהגת הפתח באמצעות כינוס הוועידה ומתכוון להדיח באמצעות הבחירות הפנימיות כמה מיריביו בהנהגת התנועה ובכך לסלול את דרכו לראשות התנועה ולהפוך למועמדה הרשמי של תנועת הפתח בבחירות לנשיאות הפלסטינית. בכירי תנועת הפתח המתמודדים מול חוסיין א-שייח הינה מזכ"ל פתח ג'יבריל רג'וב, מחמוד אל-עלול, סגן יושב ראש תנועת פתח, בכיר הפתח תאופיק א-טיראווי, ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד א-שטאיה ועוד. מג'ד פראג', ראש המודיעין הפלסטיני, הצטרף לקבוצה התומכת בחוסיין א-שייח לאחר שקיבל הבטחה כי ייבחר לוועדה המרכזית של פתח. גורמים בתנועת הפתח אומרים כי המשימה העיקרית של חוסיין א-שייח היא להיבחר באופן רשמי לתפקיד סגן יושב ראש תנועת פתח במקומו של מחמוד אל-עלול אשר מונה לתפקיד ב-2017 על ידי מחמוד עבאס. השייח קיבל אור ירוק מיושב ראש הרשות הפלסטינית לפעול להדחתו השקטה של מחמוד אל-עלול מתפקידו באמצעות הבחירות הפנימיות בוועידה. השייח פועל גם לצמצם את נציגות האסירים הביטחוניים בוועידה כדי לצמצם את השפעתו של יריבו הפוליטי אמר מרואן אל-ברגותי ששפוט ל5 מאסרי עולם על רצח ישראלים. בחודשים האחרונים הצליח חוסיין א-שייח לשכנע את מחמוד עבאס להיענות לדרישות של ממשל ביידן לעשות רפורמות מקיפות במוסדות הרשות הפלסטינית ובתנועת הפתח כדי להזרים דם חדש לתנועה וליצור אווירה של התחדשות בתקווה שהדבר יחזק את מעמד הרשות ברחוב הפלסטיני ויסייע לה להחזיר לידיה את השליטה שהיא איבדה בצפון השומרון. לפני כמה ימים נועד חוסיין א-שייח בירדן עם ברברה ליף, עוזרת שר החוץ האמריקני, והבטיח לה כי יושב ראש הרשות ישלים את השינויים הדרושים במוסדות הרשות הפלסטינית עד סוף השנה הנוכחית, דבר שיסייע גם במלחמה נגד הטרור. לפני כחודש פיטר יושב ראש הרשות מחמוד עבאס 12 מושלים ביהודה שומרון וחבל עזה וערך שינוי מקיף בסגל הדיפלומטי של הרשות הפלסטינית בחו"ל. חוסיין א-שייח עושה פעילות שתדלנות בצמרת הישראלית בממשל ביידן, בירדן, מצרים וסעודיה כדי לשכנע כי הוא המועמד הראוי להיות יורשו של מחמוד עבאס. השייח נחשב לאיש המקורב הנאמן ביותר לאבו מאזן ולדברי גורמים בכירים בפתח הוא התחייב לדאוג לאבו מאזן ובני משפחתו אחרי פרישתו. לשני בניו של אבו מאזן יש אימפריה כלכלית אדירה שחלקה נמצא בשטחי הרשות והשייח התחייב שהיא לא תיפגע. מערכת הביטחון הישראלית עוקבת ומרחוק ואיננה מתערבת בקרב הירושה, אך בפתח טוענים שהיא תומכת במהלכיו של חוסיין א-שייח. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.